קיבלתי מתנה בשווי 150 שקל רמקול מדליק, ואת הג'יפ המקולקל השאירו במעבדה ושלחו לי ג'יפ חדש. עם זה אני שולט על הג'יפ, יש גם רוורס ויש לצדדים. בקיצור, פה בגלגל איפה רוורס? רגע, חפש אותו. כן, זהו, עכשיו איתמר יהיה מבסוט. משלוח המנות הגיע אמנם מאוחר יותר, אבל הוא קיבל גם פיצוי. שלכם יום מקסים, מלא נתינה ללא תנאי.